שלום לכם. אני רוצה לסיים את הקורס עם הצגה של תוצאה קשה יחסית, שלטעמי היא יפהפייה ושווה את המאמץ, הנוסחה הרקורסיבית לפונקציית החלוקה. הזכרתי את זה כבר קודם בקורס, אבל בואו נחזור על הכל מחדש. אז הנה שאלה פשוטה. בכמה דרכים שונות אני יכול לכתוב את המספר 5 בתור סכום של מספרים טבעיים חיוביים? כל סכום כזה נקרא חלוקה של 5. וכפי שאנחנו כבר יודעים, בקומבינטוריקה יש חשיבות לסדר, אי סדר ולחזרות, ללא חזרות. אז כאן מותר לחזור על מחובר פעמיים בסכום, אבל אין חשיבות לסדר שלהם. כלומר, 1 ועוד 4 ו4 ועוד 1 הן אותה החלוקה של 5. עם ההנחות הללו אפשר לראות שיש 7 חלוקות. אבל אם ננסה למצוא אותן ידנית, נראה שזה עניין קצת טריקי וקל לפספס דברים. באופן כללי, אני אסמן בפי של n את מספר החלוקות של המספר הטבעי n. לאפס מבחינתי יש חלוקה אחת, החלוקה הריקה. אני מקווה שאנחנו כבר רגילים למושג מוזר כמו זה. אפשר לחשב ולראות שסדרת הערכים של p היא מתחילה במספרים קטנים יחסית, אבל די מהר היא מתחילה לגדול ומגיעה בסופו של דבר למספרים אסטרונומיים. מספר החלוקות של 1000 הוא כבר בסביבות 10 בחזקת 30. אז אם נרצה לספור במפורש את כל החלוקות, אפילו באמצעות מחשב, תשכחו מזה. זה לא הולך לעבוד. חייבים דרך מקוצרת כלשהי. הדרך המקוצרת הטובה ביותר היא נוסחה סגורה, פשוטה, אבל כזו ככל הנראה אין ולא תהיה. אז נלך על דבר אחר, נוסחה רקורסיבית. בדרך כלל נוסחה רקורסיבית היא משהו פשוט למדי, שבו הולכים כמה איברים אחורה וזהו. במקרה של חלוקות זה יותר מסובך. כדי לחשב את פי של n, צריך ללכת אחורה על כל האיברים הקודמים בסדרה. מחלקם נתעלם, חלקם נחבר וחלקם נחסר. כך זה נראה. פי של n שווה פי של n פחות 1, ועוד פי של n פחות 2, פחות פי של n פחות 5, פחות פי של n פחות 7, ועוד פי של n פחות 12, ועוד פי של n פחות 15, וכן הלאה. כלומר, נוסחת הנסיגה הזו נותנת לנו עוד סדרה מעניינת של מספרים, סדרת הצעדים אחורה שאנחנו מבצעים. הסדרה 1, 2, 5, 7, 12, 15 וכן הלאה. הסדרה הזו היא לא סוד או תעלומה, היא נקראת סדרת המספרים המחומשים המוכללים, ויש לנו נוסחה פשוטה לאיברים שלה. הנוסחה היא זו. לכל k שלם ששונה מ-0, כולל שליליים, אנחנו מקבלים מספר בסדרה על ידי k כפול 3k פחות 1, כל זה חלקי 2. אז הסדרה המפורשת שראינו קודם, היא מה שמתקבל כשלוקחים את המספרים המחומשים, שהם מתאימים ל-1, מינוס 1, 2, מינוס 2 וכן הלאה. אז אם נחזור שנייה לנוסחה של פונקציית החלוקה, אפשר להחליף שם את המספרים המפורשים בסימון שלי למספרים מחומשים. שימו לב שאני משתמש באות P גם עבור פונקציית החלוקה וגם עבור המספרים המחומשים. זו תקלה היסטורית מצערת שגרמה לכך שמשתמשים באותה אות עבור שניהם, אבל אני מקווה שזה לא יבלבל אותנו. דבר אחד שעדיין לא ברור הוא מתי מחברים ומתי מחסרים איברים בנוסחת הנסיגה. גם זה ניתן לתיאור פשוט. אם מספר הצעדים שהולכים אחורה מתאים למספר מחומש פי K עבור K שהוא אי זוגי, אז מחברים. אם הוא מתאים לפי K עבור K זוגי, אז מחסרים. למשל, בנוסחה שכתבתי למעלה, רואים שמחסרים את האיברים שמתאימים ל-2 ולמינוס 2. אז אם רוצים לכתוב נוסחה רקורסיבית קצרה וקומפקטית לפונקציית החלוקה, אפשר להשתמש בסימן הסיגמה ולתת לאינדקס K לרוץ על כל השלמים ששונים מ-0. את אפקט החיסור או חיבור
אפשר להשיג על ידי העלאת מינוס 1 בחזקת k ועוד 1. שימו לב שהנוסחה שאני כותב סוכמת אינסוף איברים לכאורה, אבל אם מגדירים את פונקציית החלוקה להחזיר 0 על כל מספר שלילי, אז בסכום תמיד יש רק מספר סופי של מחוברים. ואם ממש רוצים, אפשר גם לכתוב את המספרים המחומשים בצורה מפורשת לגמרי, ולקבל נוסחה שאפשר להזין למחשב ולקבל כמעט מיד אלגוריתם יעיל למדי, שיחשב את פי של 1000 בקלי קלות. נשאר לנו רק שאלה פעוטה אחת. למה כל זה נכון בכלל? התשובה היא שנשלב שני דברים מרהיבים. ניתוח של פונקציית החלוקה עם פונקציות יוצרות, ומשהו יפהפה שנקרא משפט המספרים המחומשים. אני מקווה שיהיה כיף. להתראות בינתיים.